מאמרים תשעים ג' לומדים מאמר כ"ה מתשעים מ"ו של הרבש, שיעור מעשה המצוות. למדנו שצריכים לקיים את כל המצוות לפי התנאים שיש בכל מצווה. יחד עם זאת אומר הבעל שם טוב, אל ירבה בדקדוקים. מדוע? כדי שלא ייתן את כל החוש והזמן על דקדוקים, ובכך לא יהיה לו מספיק כוח לעניין כוונת המצווה. והיות וצריכים את המרץ לכוונת המעשים, לכן לא צריך להשקיע את כל הכוח רק במעשה המצווה. כאשר אדם מקיים את המצווה, הוא צריך קודם לדעת שהוא מקיים אותה בתכלית הפשטות, כמו שהורו לנו חז"ל, ועם הדקדוקים שלה, אבל לא להרבות בדקדוקים. אם המצווה אומרת לי שאני צריך ללבוש ציצית במידה כזו ולא במידה אחרת, ככה אני עושה. אפשר להדר, אפשר להחמיר, הרבה זה לא צריך יותר מדי, אבל לקיים אותה לפי תנאי צריך. אם שבת צריך לקיים לפי תנאי שבת, צריך לקיים אותה. כאשר אדם רוצה לעשות חשבון אמיתי, הוא לא יכול לעשות חשבון של עצמו, מה הוא מרגיש לגבי הדבר, אלא מה הבורא רוצה ממני. כי אם אני רוצה לעשות את רצון הבורא, אז אני צריך, כמו בגשמיות, לראות שאני פועל לאדם מכובד, אז אכפת לי מהפעולות שלי. כך ודאי שלגבי הבורא יתברך, אם אני רואה אותו כחשוב בעיניי, אז יהיה אכפת לי ממה שאני פועל כלפיו. כאשר אני בא לקבל חשיבות מהבורא יתברך, אני מסתכל על אנשים סביבי, ואני מנסה לקבל מהם את החשיבות, ואני רואה שאני לא מסוגל, מכיוון שהחשיבות של השם יתברך היא לא דבר גדול, אלא זה דבר פנימי אצל כל אדם. אז קשה לי לקבל חשיבות של הבורא כמו שאני מקבל בדברים גשמיים. עוד יותר מזה, אנחנו רואים שלכלל העולם אין חשיבות לרוחניות, והשכינה אצלהם, דהיינו הקשר עם הבורא, היא באפר. לכן כל מה שאדם יכול לעשות כדי שיהיה כדאי לו לעבוד על מנת להשפיע, הוא ללכת למעלה מהדעת. ללכת באיזושהי ברית וידע שיש לו זכייה גדולה מזה שהוא משמש את הבורא. אם הוא יגדיל את הבורא בעיניו, והוא ידע שהבורא גדול בעיניו, הוא ירגיש שיש לו זכייה גדולה. ולא יעשה את החשבון האישי שלו, יעשה את החשבון של המלך. הוא יאמר, אני עושה עכשיו את רצון המלך, והמלך נהנה מזה, שאני עושה את רצונו. ואני צריך להאמין למעלה מהדעת שהמחשבות והרצונות שיש לו, שיש לי, כל אדם לעצמו, הם גרמו לי לעשות את מעשה המצוות. ומי ששלח לי את המחשבות האלה, זה הבורא יתברך. ולכן כל המצוות כולם ראויות. ואדם צריך להיות זהיר במצווה קלה כחמורה. כי אם זה רצון השם, אז איך אני יכול לעשות את החשבון מה חשוב יותר, מה לא חשוב? זה כמו שהאדם חולה, לפעמים חשוב לו דבר קטן, ולי לא חשוב בכלל. או אפילו אדם לא חולה, לפעמים יש לו רגישות לדבר כזה או לדבר אחר, ואין אני יכול לעשות את החשבון שלו. ואם אני בא לעשות את מצוות המלך, אז מה זה משנה לי מה אני מרגיש מהמצווה, אם היא חשובה או לא חשובה? המלך אמר לי לעשות את זה, המלך אמר לי שכך הוא רוצה את זה, הוא יכול לעשות חשבונות כאלה. לכן אני צריך לעשות את החשבון של המצוות על ידי המצווה ולא על ידי המצווה. המצווה כך אמר לי, המצווה הוא גדול, כך אני עושה. גם אם זה נראה לי מצווה שאדם דש בעקביו.
כשאדם עושה את החשבון הנפש, הוא רואה שהוא מקיים את המצוות או לעצמו, שזה מבחינת אהבה, או שזה לאחרים, נמצא בסביבה, כולם רואים איך הוא מקיים, ואז הוא רוצה לקבל כבוד מהסביבה, ובשביל זה הוא מקיים את המצוות. או שהוא מקיים להשם יתברך. ואז זה נקרא מצווה. אז לא לתאווה, או לכבוד, או למצווה. אם לעצמו זה לתאווה, אם זה לאחרים זה לצורך כבוד, ואם זה להשם יתברך, אז זה מטעם מצווה. בית הבחינות הראשונות, אדם מקיים אותם לא מטעם אהבת השם, אלא מטעם תאווה וכבוד. ולא כך צריך לעבוד. אם אדם רוצה לעבוד באמת, צריך לעשות מטעם מצווה, אבל הוא לא יכול, מה הוא יעשה? אז הוא רואה שיש לו מצבים שבהם הוא מתגבר על עצמו, ופועל מתוך מצב של אהבת השם, גדלות השם, אבל אחר מכן נופל ממצבו. הוא רואה שכשהוא פעל במצווה ואהבת השם, הייתה לו שמחה גדולה. ועכשיו הוא בא לידי מצב, שמה שמעניין אותו זה את אהבתו האישית. הוא שואל את עצמו, איפה הייתי מחופש? איפה זה הדבר האמיתי? כשהייתי בזמן מצווה? או עכשיו, כשאני נמצא בתאווה אישית, יכול לומר, הנה, עכשיו אני מרגיש שיש לי תאווה אישית גדולה. זה המצב האמיתי שלי. ואז היה איזה משחק, הייתי אולי בהתלהבות, יכול לומר ההפך. שזה שהייתי בהתלהבות, זה מראה לי שיש לי איזושהי נקודה של אהבה אמיתית. והשם יתברך. אבל רוב הזמן אני נמצא בתאווה אישית, ואני חייב להתגבר עליה, כי אני, זה כמו להיות באיזושהי פנטזיה, כאילו העולם הזה ייתן לי משהו. ואומר שלכל אדם יש איזשהו כרוז מלמעלה, משמיים, שזה איזושהי שיחה או התגלות של השם אליו, שבאה ואומרת לו, יהודי יקר, אתה צריך לפעול באופן אחר, אתה צריך לפעול באהבת השם, והכרוז הזה נמצא בנפשו, הוא צריך לפתוח את ליבו כדי להקשיב אליו. כפי שהוא מסוגל להחשיב את הקול קורא הזה מלמעלה, כך הוא יוכל לעבוד יותר את השם. אבל אם הוא שוכח להחשיב את הקריאה הזאת, ובאופן הרגיל ביום יום, היות ואנחנו עסוקים בחיי שעה, לעתים אנחנו שוכחים את הקריאה הזאת, ואז דברים מיידיים פוגמים בנו, ואין לנו איזושהי ברית אמיתית בנפשנו עם המחשבה הזאת. ואז לאט לאט אנחנו מוצאים את עצמנו פתאום במקום אחר. ואנחנו לא יודעים מה קרה שנפלנו מהמצב שהיינו בו. פתאום אנחנו רואים את עצמנו רחוקים. קשה לנו לחזור. ואנחנו מרגישים שזרקו אותנו מהיכל המלך. אבל ברגע שזרקו אותנו לא שמנו לב. עכשיו קשה לחזור להיכל המלך. לעתים אחרי כמה שעות, אחרי כמה ימים, אחרי כמה חודשים, פתאום האדם רואה שהוא נמצא לגמרי במקום אחר. הוא אומר לעצמו, אני הרי זוכר שפעם הייתי אחרת. הייתה בהתלהבות. הייתי כל כולי אש והתלהבות לדרך השם. פתאום אני רואה את עצמי כל כך רחוק, ואני רואה שגם מחשבות שלי שונות. ואני באמת מתגעגע לזמן הזה. אבל זה נראה לי דבר כל כך רחוק. אני גם לא מוצא את הכוחות לחזור למציאות הנפשית הזאת. ומוצא את עצמו משוקע בתאוות העולם הזה, ולא מאמין שיהיה לו פעם עוד פעם, שתהיה לו עוד פעם מצב כזה של עלייה, מציאות כזאת של עלייה ושהות בהיכל המלך. ואז אדם נכנס לייאוש, ואז ממילא הוא מתחפר יותר ויותר עמוק בתאוות הגשמיות. ולכאן הגענו פחות או יותר בעמוד קכ"ט בטור א', ואומר, ונחזור לעניין שבו התחלנו. היינו גדולת מעלות העשייה של מעשה המצוות. ודיבורי תורה ותפילה בתכלית הפשטות.
בלי שום כוונות, אלא איך צריך לקיים בהתחלה, אלא ללמוד תורה, משום שכל התורה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. רק בגלל זה, לא בגלל שאני אקבל מזה איזשהו שכר מרובה. כל התורה היא שמותיו. ובין שהוא מבין, האדם, איזה קשר יש לאדם עם עניין שלומד, ובין שאינו מבין את הקשר, הוא צריך להחשיב את לימוד התורה. זאת אומרת, אל יאמר, מה בזה ללמדנו? בשביל מה אני לומד את זה? אלא, כל דיבור ודיבור שהוא לומד, זה עניין גדול לטובת נשמתו. ואף על פי שהוא לא מבין את זה, הוא צריך להאמין באמונת חכמים שהם ידריכו אותנו כך. וכן בתפילה, שידע ויאמין שכל דיבור ודיבור הוא מה שרבותינו סידרו לנו כך. והכל נאמר ברוח הקודש. ומשום זה צריכים להחשיב כל מילה ומילה. היינו שיש לו זכייה שהקדוש ברוך הוא נתן לו מחשבה ורצון לקיים את מצוותיו. וצריך לתת תודה לבורא על זה, כלל. וצריך להאמין שכל מה שהוא עוסק ברוחניות ולאנשים אחרים אין זכות כזו, אלא שהשם בחר בו לתת לו שירות שישרת אותו. זה צריך להביא את האדם לחשבון נפש, איך שהמלך קורא אותו ונותן לו קצת הבנה קטנה, לכל הפחות, לשמור את מצוותיו, בכדי שיהיה לאדם קצת מגע עם הבורא, ויצייר כנעל את חשיבות המלך כפי יכולתו. ומזה יוציא שמחה והתרוממות רוח. אפילו בדמיון, ככה יעזה בנפשו, כמה חשוב המלך ולי נתן לעשות רצונו. וזו היא דרך אמת. זה לא חלום. אנחנו צריכים להאמין בחשיבות השם. יכול אדם לשאול, אולי זו פנטזיה שאני מדמיין? הוא אומר, לא, זו דרך אמת. אז למה אני לא חש אותה תמיד? כיוון שאתה רחוק. אף על פי שהגוף עוד לא התפעל בשיעור, כאילו היה משמש מלך בשר ודם. למה? משום ששם, כאשר משרת מלך בשר ודם, שם הרבים מחשיבים את המלך, והאדם מושפע מהרבים. מה שאין כן, ברוחניותן האדם יכול לראות איך שהרבים מחשיבים את השם, עד כדי שכדאי להתבטל אליו. זה מוסתר מאיתנו, אלא שאנו צריכים להאמין שכך. וזה נקרא קרב ימין. דיינו ללכת באמונת חכמים, שהמלך הוא גדול, ואני באתי לשרת את המלך. היינו בלי שום כוונות. אלא, אפילו שהוא עוסק בהבנה, אפילו שהוא עוסק בהבנה הכי קטנה. מה זה הכי קטנה? אני יודע שזה ככה ציווה המלך, ואני לא מבין בזה כלום, לא יודע למה ציצית, איך היא בנויה, מה היא צריכה לגרום לי. צריך להיות חשוב אצלו, כאילו שהוא עושה שירות גדול. וזה כמו שאמרו רבותינו ז"ל, והווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. שאין אתה יודע מתן שכר של מצוות, פירוש, שלא חשוב לנו באיזה שירות אנו עושים, נחת רוח למלך, אלא שיש לנו מחשבה אחת, שהיא, שיהיה ממה שאני עושה נחת רוח לבורא. שיהיה ממה שאני עושה נחת רוח לבורא. זה מה שאנחנו רוצים. לא יותר ולא פחות. אם כך, מה חשוב איזו עבודה, אם זו עבודה חשובה או לא. כי אין לי שום חשבון עם עצמי.
ואין לי שום דרך להגיד, לדעת אם זה חשוב או לא חשוב. זה תלוי באדם המקבל. אלא יכולה להיות עבודה שלא כל כך חשובה בעיניי, ואין הרבה קופצים עליה. לכן אני רוצה לעשות זאת, משום שהיא נחוצה יותר מעבודה חשובה שיש עליה הרבה קופצים. אבל קשה לאדם לעשות עבודה שלא נחשבת. לכן מתעוררת שאלה לאדם. מדוע? אין אדם יכול להרגיש, תכף בתחילת העשייה, את האור בתורה ומצוות. אלא הוא צריך להאמין שיש שם האור הגנוז, והוא לא יכול לראות את זה. למה? הוא שואל אם הבורא רוצה שאני אעשה, היה נותן אור גדול. ממילא הייתי עושה את המצווה, הייתי מוכן לעשות הכל. אם הוא יתגלה אליי ויאמר לי, ככה נכון לעשות, אני אעשה. אם הייתי תופס את הדעת שבמצווה, אני מוכן לעשות הרבה מאוד דברים בחיים. אז כמו שאדם אומר, אם אני אמצא את זאת שאני מאוד אוהב, אני אתן את כל חיי אליה. אני מוכן לעשות המון. אם תהיה תורה כזו שמגלה לי את האמת, אני מוכן ללכת לעשות כל מה שהתורה הזאת אומרת לי. אבל זה שקר. איך אתה רוצה להיות בירושלים לפני שעלית על הטקסי לירושלים? תעלה לטקסי, תשלם, תיסע את כל הדרך. כשתגיע לירושלים, אז תדע שנסעת, נכון? אבל אתה רוצה שיגלו לך לפני כן? ואם יגלו לך, אתה באמת תעשה את ההגיעה? אם תסתכל בעצמך, כמה דברים יש שאתה יודע שנכון לעשות אותם אחרת ואינך עושה אותם. שאפילו שם לטובתך האישית, רק שהתועלת היא קצת יותר מאוחרת, אתה לא עושה אותם. אפילו בדברים גשמיים פשוטים. למה דווקא בעניינים רוחניים אתה מחכה שרק אם אתה תדע אתה תעשה? וכך אנשים כשמתחילים בדרך לא פעם, נתקעים בנקודה הזאת ואומרים, רק אם אני אבין, אני עושה מה שאני מבין. מה שאני לא מבין אני בינתיים לא עושה. אבל זה רק בגלל הצלות. הלא בטח היה יותר טוב אם היה כן מגולה, אומר האדם, לכל החשיבות שבתורה ומצוות, כי אז הייתה יכולת לכולם לקיים תורה ומצוות. ולמה נעשה העולם העלם באסתר על התורה ומצוות, עד כדי כך שכל אחד ואחד צריך לעבוד או להתייגע, לעשות כל מיני פעולות שיהיה בידו לומר שכל העולם הגשמי אינו כדאי עבור תורה ומצוות. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים, בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. ויפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. כך אמרו באבות פרק רבי, משנה כף בית. אם כך, שואל האדם, גילוי היה הרבה יותר טוב. אולם. ניתנה לנו הסתרה זו, בכדי שיהיה לאדם מקום של עבודת הבחירה. מה הבחירה פה? דהיינו שתהיה לו היכולת לעבוד בתורה ומצוות לשם שמיים. היינו ועל מנת להשפיע. אולם אם היה מגולה האור הגנוס של תורה ומצוות, היה עובד רק מטעם אהבה עצמית. למה? כי עובד מטעם זה שרוצה לקבל את האור. ואז לא הייתה שום אפשרות שאדם יוכל לבקר את עצמו, אם כוונתו היא להשפיע או לתועל את עצמו. מה שכן שניתן לנו לקיים תורה ומצוות בזמן הסתרה, אז האדם יכול לקיים אותם בתכלית הפשטות ולומר, אם כוונתי, אם על מנת להשפיע, מה חשוב לי, איזה טעם אני מרגיש. אלא זאת, אם האדם רוצה לזכות למה שהוא, הוא צריך לקבל על עצמו לשמור תורה ומצוות בתכלית הפשטות. המאמר הזה הוא כל כך ברור, והוא נכתב לאותם אנשים שקמו והמציאו לעצמם כל מיני תורות מוזרות שאפשר שלא לקיים תורה ומצוות. והרבה שדיבר מזה לא מעט, שצריך לקיים תורה ומצוות כפשוטן, בצורה המדוקדקת, לא צריך להחמר ולהרבות, אבל שלא כל אחד יעשה לו תורה מה כן מותר, מה אסור, מה... יש הלכה, צריך לקיים תהליכה וזה הכל.
וכל מיני סגנונות של תורת בעל הסולם שאנחנו רואים היום, שכאילו מותר לוותר על ההלכה כזו או אחרת, ולעשות רק כשהגעת לאיזושהי מדרגה מסוימת, אז תעשה, או כל מיני מחשבות שהן רחוקות לגמרי, גם מההדרכה האישית שתלמידי הרבה שזכו לשמוע, וגם מהמאמרים הכל כך פשוטים שהוא כותב. אומר, צריך לקבל על עצמו לשמור תורה ומצוות בתכלית הפשטות. תכלית הפשטות אפשר להבין מהמאמר. לא מדובר על תכלית הפשטות, להתחיל להסביר את זה במילים גדולות, שזה בתכלית המופשטות וכן הלאה. פשטות, ואמר את הדברים, והצביע על הדברים, ואין פה מה לשחק משחקי לשון, אמר את הדברים ברור, ואם רוצים לרדת באמונת חכמים, אז צריך כך לעשות, לקיים תורה ומצוות בפשטות. יש לזה גם הרבה שכל בעניין. זה לא רק אמירה, אבל אפילו אם לא היה בזה בכלל שכל, ולא היה מבין בזה כלום, ככה אמר שצריך לעשות, ככה צריך לעשות. אחרת מה זה אמונת חכמים? מה זה ללכת למעלה מהדעת? ללכת למעלה מהדעת רק איפה שמתחשק לי? זה לא נקרא למעלה מהדעת. וכשאדם פועל רק איפה שהוא מחליט, מבין כל הדברים, לקחת רק מה שבסדר בשבילו, זה לא עבודה אמיתית. נשאר בתוך האגו הפרטי שלו. וזה דרך לא אמיתית ולא נכונה. אם כך, ששאל בהתחלה, מהו שיעור המצוות? כמה שהוא צריך לקיים? לא בתכלית הפשטות צריך לקיים את הכל. ואחרי כל הדיונים, זו המסקנה, כמו שהייתה בהתחלה. ומה הרעיון המרכזי? כי אני לא עושה את המצוות בשביל שאני ינה, אלא בגלל שהמלך ציווה עליי. מצוות לא ליהנות ניתנו ולא לתועלת אישית. באתי לשרת את המלך, זו הצורה שבה אני משרת את המלך. וזו המחשבה המובילה.